משמיע את השירים של אריק איינשטיין, זיכרונו לברכה, וביניהם את העיתונאי הקטן. איך אתה ישן בלילות? ואני רוצה לשאול אותך, אתה, איך אתה יכול לישון בלילות כשאתה שופך דמם של אנשים אחרים? אוקיי? של מי שפכתי? אני אתן לך דוגמה. של מי שפכתי? כשאתה יורד כמעט בכל תוכנית שלך על עורך דין יורם שפטר, שאותי הוא לא מעניין כבן אדם, כעיתונאי. עכשיו אתה מתחיל למחזר את הדברים שלך משבוע שעבר. מה? אתה מתחיל למחזר את עצמך. לא, אני לא דיברתי שבוע שעבר. לפני שבועיים, אז לא, ממש לא. אני אומר לך, שלושה שבועות ויומיים. כשאנשים, כשהרבה מאזינים רואים אותך כדוגמה ומנסים לחכות אותך, אבל כשאתה, זה בסדר. אבל כשאתה אומר על אדם שאם אתה תראה כלב נדרס ברחוב, או בית יורם שפטר נדרס ברחוב, אתה תעזור לכלב. נכון, כי אני אוהב כלבים. וזה פוגע בך מאוד. אני אוהב כלבים אבל. אבל זאת לא התנהג, זה לא אנושיות. אתה מצד אחד מצטייר כאדם אנושי, אבל מצד שני, אתה מצטייר כאדם רשע. תסלח לי, איך אתה מחבר את מר שפטל עם אנושיות? סליחה, יורם שפטל, לא, אני מעיד, אני שומע את התוכניות שלו, לא בגלל שאני אוהב אותו, בגלל שהוא מעניין. ובגלל שהוא היסטורי מהלכת, רק שתיים. אבל הוא מעולם לא הכפיש אותך בשידור. תתחיל לבדוק את הדברים, תראה שתתבלבל. נתן, הוא מעולם לא הרשה לשום מאזין להכפיש אותך בשידור. אני ממש מודה לו, ואני אשלח לו תרומה של 40 שקלים שיתרום את זה לקבר רחל אמנו. נתן, אני רוצה לומר לך, נתן, שאם אתה אדם עם מצפון, ואתה אדם באמת עם יושר עיתונאי, ואתה מחשיב את עצמך לאדם אנושי, רד מהבן אדם. כבר אומר לך מעכשיו, אתה עלול להיקשר שוב. תקשיב, עד טיפת נשמתי האחרונה, אני אתפלל לבודה. אבל מה הוא עשה לך? לבודה, מה הוא עשה לך? לישו, למוחמד ולאלוהים. מה עשה לך? הדעות שלו שונות בשבילך, זכותו. אנחנו מדינה דמוקרטית. יש היסטריה. סליחה, נתן, אתה מדבר חופשי. תמשיך, אנחנו מדברים בינינו, יש לנו שיחה פנימיות. נתן, אני מכבד אותך, אבל אתה, מצד אחד אתה, זה כמו אותו אחד שטובל במקווה יושר עצמי ידו. מצד אחד אתה מדבר על יושר, על לתת לאנשים לדבר, מצד שני אתה סותר את הפה של יורם שפטר. למה אסור לו לומר את דעתו? מותר לו. למה מותר למאזין בשם אריה, לקלל את ראש הממשלה, לאחל לעורך דין שיתאבד? כל התוכניות פה, את כל השמות, לא, אתה מוכן לגנות? אתה מוכן לגלות מאזינים כאלה שבאים ומקללים את אותו עורך דין? תגנה אותם בבקשה, ומהשמאל. תקשיב טוב, אני אגנה כל מאזין, ולא חשוב אם קוראים לו אריה או משה או חיים, אם יגיד על שפטל למשל שהוא בן זונה, שהוא תוקע ילדים וזה, אני אגנה אותו, כי זה דברים שהם בגין הוצאת לשון הרע. אבל אם יעלה מאזין ויגיד לשפטל שהוא חילת המין האנושי, אני אגיד לו, תשמע, לפי דעתי, אתה צודק. נתן, אתה היית בכיכר, אתה היית...